היי בנות, קבלו איזה סט מושלם קיבלתי מ-HTO Fashion. איזה מוש. החולצה היא גופייה מנצנצת כזאת, יותר טופ. מאחורה, הבד הוא סטרצ'י כדי שתוכלי ללבוש אותה בקלות. ככה. את יכולה לכוונן גם את הכתפיות, לשחק איתן. חזה יותר גדול או יותר קטן. החצאית. חצאית מושלמת. יכולה לשחק עם השסע, את יכולה לשחרר אותה באופן כזה. את יכולה להעלות אותה. הבד נעים כזה וסטרצ'י, ממש מושלם. קבלי איך זה נראה מאחורה. איזה מוש. הגופייה מנצנצת כזאת, אני לא יודעת אם את שמה לב.